הציורים החדשים האלה התחילו ממחשבות על הילדות, על השנים הראשונות שלי בישראל, כילד מאגר בארץ חדשה, עם רצון חזק להתחבר. ונזכרתי בסלעים הגדולים, סלעי הגיר האפורים, שהפירו מהחשיפה לאוויר ולשמש, ושבתוך הגומות של הסלעים צמחו גינות קטנות של צמחי בר. ואני זוכר, זה היה המקום שלי, זה היה המקום שהזדהיתי איתו, המקום הקטן הזה. התחלתי בסוף 2022, ובאופן מפתיע, ככל שהשפה הזאת התפתחה, היא גם ידעה לספוח אליה את האירועים שקרו מחוץ לגינה, מחוץ לסטודיו. תחושת האיום שהתלוותה לימים האלה, האובדן הממשמש בה. אז בשבילי אלה ציורים שמצד אחד הם ציורים של געגוע, לתמימות של הילדות, ומצד השני יש בהם את האימה של הבגרות, של הידיעה מה קרה מאז אותם שנים תמימות של אוטופיה ילדותית.